בוקר טוב. כן, אנחנו אוחזים במיימר דבור מסחיל בוסי לגני תפשין ממדלת, שהוא מתייחס לפרק ה-14 של ההמשך בין ה-20 של ההמשך בין 20 הפרקים, ואנחנו אוחזים בדף למד ה', כלומר בעצם אנחנו אוחזים באות ג' באמצע. הרב עדיין בתוך החזרה על המיימר הקודר בשביל להכניס אותנו לעסק. הרב באותיות הראשונות חזר בעצם על האותיות א' ב', עכשיו הוא קפץ לאות, אחרי זה א' ב' וד' כמדומני, ואז הוא קפץ מיד לאות י'. כן? כל המהלך שבאמצע הרב לא חוזר אליו, הוא קופץ ישר לאות י', מסביר על זה שבני ישראל הם נקראים חיילים של הקדוש ברוך הוא, צבאות השם. צבאות השם זה בעצם זה מורה על המסירת נפש, על העניין של מאיפה הוא קופץ, ישר מהעסקף יסבכה הוא קופץ לפה, כן? שהעבודה היא על ידי עסקף יסבכה. אנחנו הגענו בעמוד למדי, בוא נאמר 2-4 בשורה רביעית, קראנו קצת, אבל אנחנו בכל זאת נחזור משם, כי זה תחילת עניין. כן, הוא ממשיך לבאר מה שישראל נקרא בשם צבאות הוויה, שראה איזה שם צבאות, שהוא שם קדוש מזיין שמות שאינם נמחקים. שם זה יתגלה על ידי הנביאים, אבל בתורה לא נזכר שם צבאות. ונזכרה צבאות הוויה, שאינו לשון שם תואר, כמו שהוא שם הוויה צבאות, אלא קאי על ישראל, שם צבאות הוויה, לשון סמוך, שהצבאות נטפל לשם הוויה. זאת אומרת, שבעצם מדובר פה לא שם צבאות, יש שם צבאות שהוא נתגלה אחרי זה על ידי הנביאים, כן, חנה הייתה ראשונה, חנה עם שמואל הייתה ראשונה, אלא, והשם הזה, כפי שידוע, שהוא מעריך באמת במיימר באות כמדומן י' ב', משהו כזה באות י' ב', הוא מדן הרבה על העניין הזה של, של, שם, של שם צבאות, ששם צבאות זה שייך לנצח והוד. בנצח זה הוויה צבאות, ובהוד זה אלוקים צבאות. כן? אבל אז לא על זה מדובר, כן? אז למה הוא מדבר כל כך הרבה על זה במיימר אחרי זה, עוד שלמה? אנחנו לא שם, כן? אבל אנחנו מדברים שצבאות זה בעצם, זה בעצם תפל להוויה, הצבאות של ההוויה. זה לא הוויה שהוא צבאות, אלא הצבאות של הוויה. אלא קראי על ישראל, שהם נקראים הצבא, הם קיבלו תואר של צבא, שהם צבאות הוויה, לשון סמוך. שהצבאות נטפל לשם הוויה, הוא תפל אליו. היינו מבחינת הניצוצים שנתבררו בגלות המצרים, ונתעלו לקלל בשם הוויה. כן, הלו, מה העניין פה? שבעצם, מה זה, שיצאו כל צבאות הוויה מארץ מצרים. יהודים נקראים צבאות הוויה. פה יש לנו את המושג הזה שמתפל, כן? צבאות הוויה בבית המלך. אז זה לא הבית. זה בית המלך, כן? הבית של המלך, אני יודע. יש לו כמה בתים יכולים. לא רק זה, בלי להתייחס, זה שלו, זה ספסל הלימודים, זה הספסל של הלימודים, כאילו, כשאתה רוצה לפתוח סמיכות, אז אתה מכניס של, זה שייך אליו, זה תפל אליו, זה בטל אליו. אומר, הם יצאו צבאות הוויה, זה גם הולך על בני ישראל, בעצם זה הולך על הבירורים. כי מצרים הייתה, היה את הניצוצות של, מצרים, ואז בני ישראל כשהם יצאו, הם לקחו איתם את הניצוצות, ואז מה? הניצוצות האלה כאילו חזרו והתקללו בשם הוויה.
היה, הם כאילו נפרדו בצורה מסוימת והפכו להיות, להיות בהפרדה, כן? שהם הם חיו את מצרים והם נתנו למצרים חיות, ואחרי זה, כשבני ישראל יצאו, אז ככה הם סחבו איתם את הניצוצות. אבל בעצם זה אותו עניין, כי בני ישראל הם הציבות הוויה, ועל ידם נפעל כל העניין הזה של הבירור והזיכוך. והעניין בזה, הנה, העבודה בארץ מצרים היא לברר ולהעלות את הניצוצות שבארץ, שבמצרים ערוות הארץ. העבודה במצרים, כן, העבודה במצרים שהם עבדו בחומר ובלבנים, בעצם היה שם איזה, זה היה סוג של הוידה. זה לא רק, והנה אתה רואה שחז"ל אומרים שבחומר זה בקל וחומר, ובלבנים, בליבונים וחסה. כלומר, בכלל, מה זאת אומרת? אתה לא, אתה מדבר לי שם לעבוד וללוש טיט, ופתאום אתה לומד מזה הלימוד התירה. שגם שם היה את ה... זה הווידה וזה הווידה, כן? זה ברוד וזה ברוד, כן? זה הווידה וזה הווידה. כן. הנה העבודה בארץ מצרים, מלברר ולהעלות את הניצוצות של מצרים, ערוות הארץ. שהיו תחילה בתכלית האלם ואסתר. והנה, שורש כל האלמות והסתרים הוא שם אלוקים. בסדר, נכון, זה התקדם במצרים, זה קיבל, זה בהידור. כן? האלמות והסתרים זה בהידור, זה ערוות הארץ. כן? זה ערוות הארץ. אבל הכל מתחיל משם אלוקים. בא נותן דם, מי המציא את הפטנט? כן? מי המציא? בסדר, אז לקחנו אותו עוד שני צעדים קדימה. מי המציא, מאיפה ההמצאה של הפטנט של, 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 של להעלים ולהסתיר אלוקות? שם אלוקים, הוא פעל את הקונספציה. אחרי זה יש לנו את האלוקים, אלוקים רבים, עוד יותר, חזק יותר, יסודי יותר, ואז מגיעים לערב הסורץ. והנה, שורש כל האלמות והסתרים הוא משם אלוקים. בגימטריה, הטבע. מה זה בגימטריה? אלוקים זה יוצא. אתה יודע ששואלים, הלוא איך זה יכול להיות שאלוקים בגימטריה הטבע, הרי זה עם קוף. אז זה יוצר, רק קוף זה 100. טבע, בקושי זה מגיע לכמה? 81. כן, מה זה? זה מהשאלות הקשות שיש. אז לא, חייבים, אי אפשר להשאיר את זה לדורות. ככה כאלוקים כותבים בהי, לא בזהו, לא בקוף. אלוקים זה בגימטריה הטבע. זאת אומרת שבעצם יש לנו את הטבע. הטבע, הכל טבוע פה. יש את הטבעיות שבו, וזה לשון תביעה בנהר, או לטבוע מטבעות. אין, עצם זה יכול להיות לך מטבע שהוא יצירת אומנות נפלאה. אבל זה גופה שמישהו אומר, נוציא מטבע אומנותי כזה, נותן לי ופלה, כן? ומשתמשים בזה, וקוראים לזה ופלה, ונכנסים עם זה למקווה, ונוסעים עם זה באוטובוס, אז מי רואה את היצירת אומנות שבה? זה סתם, זה אמצעי תשלום. כלומר, ההתמדה, המטבע, היא הופכת את זה לסתמי. ויש גם תן של התביעה, השקיעה בדברים. כן, הטבע עצמו, זה הקדוש ברוך הוא עשה אותו. אבל עם הטבע הזה, הוא יסתתר ויתעלם. הנה, שורש כל העולמות והסתרים הוא משם אלוקים, בגימטרי הטבע. והגם שאלוקים הוא לשון אלוקות. והוא רק בגימטריה הטבע, כן? אלוקים זה אלוקים, זה הקדוש ברוך הוא, כן? אלוקים זה הקדוש ברוך הוא. טבע, זה רק באופן של גימטריה. זה כמו שאני יודע מה, אני אגיד לך, חמור שכמוך. אתה מדבר אלי, מה אתה רוצה? חמור זה, כפי, אני יודע מה, כמו ש... אני אומר, זה חסיד,
מורינו ורבינו, ורבינו רבים, אני יודע. חמורי ורבי. אז זאת אומרת, מה אתה רוצה? אני אומר לך כאלה מילים. זאת אומרת, או, אני יודע, אתה יודע מה זה חמור בגימטריה? אני יודע, רב רבנן. אלוקות זה אלוקות. בגימטריה זה הטבע, זה משהו נסתר כזה, זה משהו... בטבע נסתר, אנחנו מסבירים שבטבע נסתר הקדוש ברוך הוא טבוע בתוכו. אבל בעצם, בהסתכלות, הטבע הזה הוא מסתתר בתוך אלוקים. מכיוון שאלוקים זה אלוקות. נראה. והוא רק בגימטריה הטבע. היינו שאותו אלוקות הוא בו בגילוי. בשם אלוקים. תכלס, זה אלוקות, זה קדוש ברוך הוא. רק אתה צריך לגרד, לחפש שם, לעשות חשבונות, ואתה עוד יכול לטעות גם, כן? כי אתה אומר אלוקים, כן? כמה שאתה יותר, שיידישקייט מונחת אצלך בפשטות, אז יש לך יותר סיכויים לטעות. ככה אנשים אומרים, אלוהים באי, אומרים, כן? אבל אתה, אם אתה אומר, אם אתה יותר יידישר, אז אתה אומר אלוקים, אז בכלל זה אפילו לא יצא לך בגימטריה, כאמור לאל. מה שאין כי עניין הטבע שבו הוא בעלם, שרק ברומז והגימטריה, מכל מקום. הרי הוא שורש מקור לטבע, נכון? שם אלוקים, מצד שהעניין של הצמצום, אז זה בדיוק כמו שהוא, בדיוק כמו ש... זה בדיוק התיאור. שם אלוקים, איכשהו תיקח, תבודד ותזקק את שם אלוקים בתוך בקבוק. אין, אז אלוקות מוחלטת, והטבע הוא רק איזה מתן אפשרות בהתגלגלות ובהשתלשלות. אין, אבל בסופו של דבר, זה הפטנט, זה ההמצאה של הפטנט. ברגע שהמצאת את הפטנט הזה, אתה מגיע לסוף. מכל מקום, הרי הוא שורש ומקור לטבע, שעניינו הוא שהאור האלוקי בא בריבוי צמצומים, אלמות והסתרים ביותר, ולכן הוא טבוע, ולכן זה טבעי, ולכן זה כמטבעות, כמטבעות, שזהו עניין הטבע. מלשון, טובעו בים סוף, כן? הטביעו אותם בים סוף, שהאור הוא מוטבע בהסתר ואלם ביותר. כמבואר בהמשך מאמרי הילולה, פרק י' ג', אופס, חפת קצת, נתן לנו טעימה. מפרק י' ג', אמנם על ידי עבודה לצבאות הוויה, בביטול לקבלת עול, צבאות מלשון חיל, מתבררים הניצוצות ומתעלים לקדושה. אז בעצם, מצד העניין שמריקים, זה מגיע להיות כל כך טבוע וטבוע, ובהידור, ועל ידי הווידה של צבאות הוויה, אז נוצר מצב שזה אנחנו, כלומר, אנשי החיל, על ידי זה מתבררים הניצוצות, והם הופכים להיות צבאות הוואי. הניצוצות האלה, הם עוברים ממצב אלוקים, הם עוברים למצב הוואי, הם הופכים להיות המשרתים, כן? המשרתים, הניצוצות, המשרתים, המגלים של מה? של הוואי. שמה זה הוואי? זה למעלה מכל האלמות והסתרים. מתבררים הניצוצים, הניצוצות ומתעלים לקדושה, והיינו שיוצאים מתכלית ההסתר ונכללים, תפלים, כן? ונכללים בהגילוי דשם הוויה, צבאות הוויה שלמעלה מהטבע. בסדר עבודה הוא. זה מה עכשיו אלינו? אה? זה... סליחה? מצד היום, מצד התחתון, מה זאת אומרת? שניצוץ אלוקי, אנחנו נכלל בשם הוואי. אנחנו לא רואים שום דבר. תראה, דבר ראשון, בטח שאנחנו רואים. כן? מה אתה לא רואה? אבל, לא, אבל, מה זאת אומרת? ברקע שיש לך, שאתה מנצל דבר, אם אתה מנצל דבר, בוא אני אתן לך סתם, אני לא יודע אם זה יסתדר בסוף, אבל בוא נראה. כן? שילד רוצה
שלושה שקלים לקנות ארטיק. אז מה אומר? אבא, תן לי צדוק כי אני רוצה לקנות ארטיק. כן? אז מה זה הפך להיות? זה הפך להיות אצלו שבכלל כסף זה צדוק. כן? בסדר, הוא התקלקל בעזרת השם. כן? אבל אחרי זה צריך להפוך את הכסף לצדוק. בהתחלה זה צדוק איזה כסף, אבל זה צריך להיות שכסף יהיה צדוקה. כשזה הופך להיות בבעלות שלי, זה כבר, לא קוראים לזה צדוקה, קוראים לזה כבר כסף. אבל זה לתרום כבר, זה אז לתרום. תרמת צדקה היום. תרמת צדקה. יש, מה זה תרמת צדקה? נתת צדקה, מה זה תרמת צדקה? תרמת תורה היום? למדת תורה? תבין, עכשיו, תסתכל שבעצם, אני נתתי לך את זה, דוגמה כזאת, שיש מצב, תראה, זה הפך להיות בכלל, זה הפך להיות דבר פושט. עכשיו תסתכל בהנהגות שלנו, בתור חסידים, בתור יהודים, הרבה פעמים יש דברים שהם כל כך פשוטים, שהם הופכים להיות משמשים לאלוקות. הם הופכים להיות, כל המציאות שלהם זה הופכת להיות משמשת של אלוקות. הם מאבדים את ה... אני יודע מה, אתה תלך, תיקח נענה, מה? זה פסומים בכלל. זה פסומים. תן לי קצת מהפסומים הזה. למה אני מתכוון? שאני אתפרקס בזה? לא, אני מתכוון שזה טוב לעשות במוצאי שבת, לעשות בירמים פסומים. אחד בא לשדה תעופה, הוא אומר, לא כל המטוסים פה נוסעים לרבי. כן, כן. כן, נכון. וואו, מעניין. לא, כי אלה של ניו יורק זה כולם לרבי. זה בטוח, זה מה זאת אומרת. זה כמו, זה לא משנה, מישהו קרוב אליי אצלו, זה יש פלורידה. אבל יש זהו, יש מנהטן, זה אצל הרבה. מנהטן גם יהיה. זה אצל הרבה, אה? זה גם כפוך, אתה אומר. לא, זה הכל, זה הרבה, נו מה, איפה הוא גר? לא, הוא גר אצל הרבה. קצת יותר רחוק, אבל אצל הרבה. איפה קנית את זה בתשרי? זה באמת נכון, אתה יודע, אני זוכר פעם, כשנסעתי לכינוס השלוחים, נסעתי פעם לאחד, לא זוכר איזה שנה זה היה, ועשו בפעם הראשונה ב-770 את הכינוס השלוחים. טוב, לא, זה או הראשון או איפשהו שם. ואז חילקו פמוטים, צ'ורי חילקו פמוטים, אני כל כך התרגשתי, הבאתי לאשתי פמוטים מהרבי. כמו ילד, או שנתנו, אתה זוכר שהרבי היה נותן $100 על הטיסות? כן. אתה זוכר את זה עוד, אבי, לא? הרבי היה נותן, אחרי תשרי, אפרוים וולף היה נותן בחלק, הרבי שלח לכל אחד, ואני זוכר, גם כפער, אחרי תשרי, שלחו אותנו איפשהו בבורו פארק או משהו, לאיזה מרתף שם, לקחת לבנים או גופיות או משהו. ואני הבאתי לילדים, מה זה? זה היה חפצה של קדושה, להביא להם תחתונים מהרבה. הנה, אתה יודע מה? זה גם כן דוגמה למה שאומרים. בכלל חסידים, הלשון שלהם היא מאוד משתנית. אתה יודע מה, נגיד, זה חבר, יש נגיד, יש בחסידס את המשל של ציפר המדברס, כן? שבקרישמה, אל תראה באומר, שבקרישמה עושים ייחוד אבוה, מדוע? למרות שזה בי לא מבריא, כי אין לנו כוח לעורר הייחוד אבוה ביותנו באצילות, אך ורק ביותנו בעולם הבריאה. למה? אז מה זאת אומרת, אתה יותר גבוה, אז אתה רבי מסביר, כמשל הציפור מדבר, שאתה רוצה להביא למלך מתנה, אז מה תביא לו? כסף? יש לו, זה משהו איכותי, זה לא מוציא ממנו וואו. למה? אתה מביא לו טוקי.
תביא לו טוקי, הטוקי אומר יחי המלך, והמלך אומרים, גם טוקים הבינו את זה, כן? זה וואו, ציפירה מדברס, זה ציפירה מדברס. אז זה ככה, בקרישמה להביא ביטל, בעולם הבריאה להביא ביטול, זה עושה וואו אצל המלך. עכשיו תראה, עכשיו תבוא תגיד למישהו, ציפורה מדברת ברחוב, מה את כוונת? זה קוף אחרי בן אדם כזה, נכון? קוף אחרי בן אדם, אתה חוזר אחרים. אצל חסידים שלו, ציפרה מדברת, זה בכלל משהו אחר, מה זה? זה הגדרה אחרת, זה יכול להיות לחיוב, יכול להיות לשלילה, זה כן, זה יכול להיות גם לחיוב וגם לשלילה, אבל זה לשון אחרת לגמרי, שאתה רוצה להגיד למה שציפרה מדברת, או למשל, אתה בא שואל מישהו, איך הבנת? מקיפית, מקיפי, תראה, לשון כזאת, שזהו, שבכלל זה אולי איזה שם של, אני יודע מה, שם של איזה שמירה בכדורסל, של איזה הגנה בכדורסל, אין, על שם, לא יודע, בערך נגיד. עכשיו ייסדנו עוד שיטה, יש אזורי, יש אישי ויש מקיפי, כן? אבל אצל חסידים, מה זה בכלל? מישהו אחר לא יבין את זה, מקיפי, סליחה, מה זאת אומרת? מה התכוונת? אז, הנה, זה גם דוגמה. אתה רואה שדבר שהוא בעצם התברר, הזדקך, וזה הפך להיות. והפך להיות שגרת לשון, בסדר, שגרת לשון זה דבר גדול. טוב, הלאה. אז אומר הרבן, אני רציתי לגמור היום טעות, וסדר העבודה הוא שגם כאשר נמצאים עדיין בחושך הגלות, אם לכל בני ישראל היה אור במושבותם, ולא רק בדלדמות שלהם, אלא בכל מקום שאליו נכנס איש הישראלי, גם בביתו של מצרי, היה אור נכנס ומאיר לו משהו בחביות ובתיבות ובמטמוניות. וזה היה הכנה, ונצלו את מצרים. זה לא ניסים סתם ככה. זה פשוט מאוד הכנה בשביל שיוכלו לבוא ולאסוף את השלל. עכשיו, עוד פעם, אז אומר, בסדר הווידה, בסדר הווידה, זה בעצם, זה מה שאתה שאלת, אבי, מה שהוא מתייחס פה. וסדר העבודה שגם ביותם בגלות, גם כבר מאיר להם האור. גם כבר מניעה התהפכות, והתהפכות ברת שימוש. כמו שבבני ישראל במושבותם, כמו שבבני ישראל לכל בני ישראל היה במושבותם, ולא רק במושבותם, אלא איפה שיהודי הלך, האור שלו הסתובב, המצרים היו תקועים ככה בחושך צמיג, ובני ישראל באו בכל מקום, נכנסו וראו. בירור, אנחנו הופכים עמוד, בירור ניצוצות שהיו במצרים, שזה היה להשאיר את מצרים כמצולה שהיה בין דגים, זה בירור הניצוצות. ולאחר זה גם ביזת הים, שהייתה גדולה מביזת מצרים. והיינו שאותם הניצוצות שלא היה ביכולת בני ישראל לברר מקודם, לפי שהיו בתכלית האסתר, עוד יותר מהניצוצות שהיו במטמנויות של מצרים, שנתגלו על ידי האור. היא ניצוצות אלה, הביאם פרעה בעצמו, שיוכלו לישראל לבררם, בביזת הים. כן, דיברנו כאילו בסיכום הראשוני לפני, שיש לנו במצרים, ערוות הארץ. בני ישראל הגיעו עד לככה, עד מתחת למתחת של זה, והם הוציאו, ועדיין נשאר ניצוצות מה קרה? מה קרה? הם החביאו אותם יותר טוב? אל הניצוצות האלה, זה ניצוצות שבני ישראל, הם לא היו בשייכות עדיין במוכנות לבוא ולברר אותם. אתה צריך בשביל זה להיות מאוד מהיר בשביל לברר כזה דבר רחוק. ולכן זה היה נעלם ונסתר, פרעה הביא אותם. הוא אמר, שכחתם לברר כמה דברים? בסדר, הוא עשה את זה באופן של מלחמה עם סכין בין השיניים. אבל בתכלס המכוון הוא הביא להם את הניצוצות האלה. הנה ניצוצות אלו הביאם פרעה עצמו, כן, שם הבאנו, למדנו, והיא בשלח פרעה שהוא שילח פערות וכולו, שיוכלו ישראל לברם בברסיה. וכל זה היה הכנה למתן תורה, כמו שכתוב, וישא משה את ישראל מים סוף, שהסיע אותה מביזת הים למתן תורה. בוא נגיד, זה הקשר קצת קשה, הלו, כל זה היה הכנה למתן תורה, ואז משה הסיע אותם, הרבי מסביר, ויסע משה, מה היה שם?
פשוט בני ישראל שמת, יש כזה, היה פעם שמעתי כשהייתי בבית ספר, אמר לי בדיחה של אמריקאים, מה יותר מהר מניקל שמתגלגל במורד רחוב, יהודי שרץ אחריו. אז גם הבני ישראל, איך שהתחיל להתגלגל להם שהמטבע בביזת הים, טרח, הם רצו. הם רצו לקחת אותו, כן? ואז משה, יאללה, יאללה, חבר'ה. אנחנו מגיעים לעוד רגע, זה שבועס, צריך כבר להגיע, להתחיל להתקלח לפני שהם מקבלים את התורה. אז הרב מסביר, לא, מה אצלם? זה לא, הקדוש ברוך הוא אמר להם, הקדוש ברוך הוא אמר להם שוינצלו את מצרים ואחרי כן יצאו ברכוש גדול, פתאום אתה רואה פה, סליחה, לא גמרנו את האבידה הזאת. והאבידה הזאת היא בשביל שיעבדו אותי בהר הזה. זה בשביל שיעבדו אותי בהר הזה. אז הם אמרו, אנחנו עסוקים באחרונס למטנטר, זה לא היה שהם היו פה, היה להם כבר, כל אחד יצא עם איזה כמה 70 חמורים לובים. אבל משה גם עדיין צעיר עצמו, אז למה הוא רעי עשה? זה מה שכתוב, זה מה שהרב אומר, הוא אמר, עכשיו האבידה זה להתכונן למתן תורה, בעצמו. יש את זה בתור אחרון למתן תורה, הוא אמר, מכזה שיחה היא מדברת, איך עוברים מעבודה לעבודה? יש כזה, לעבור מאבידה לאבידה, זה כמו, יש בחור, בחור כמו בחור צריך להיות, אברך צריך להיות כמו אברך. אברך שהוא ממשיך להיות בחור, משהו דפוק אצלו. בחור שהוא כמו אברך, משהו דפוק אצלו. אבל זה צריך להיות שזה מעבר על, על גשר של ברזל, לא בצורה, לא בצורה, אוקיי. אז בחור כמו בחור, אברך כמו אברך, אז אני יודע מה, אז אני הולך עם מכנסיים לבנות. אני יודע מה, אז אני, זהו, שיניתי, עכשיו אני הופך להיות, אני, טוב, צריך להסתדר ולהיות יותר. יש פה מעבר אביידה, יש פה מעבר מאביידה לאביידה, וזה צריך לדעת, וצריך לדעת לוותר על זה, צריך לדעת לוותר על דברים ולהתקדם הלאה. אומר הרב, עוד פעם, ובכל זאת, וכל זה היה הכנה למתן תורה. מה זה, כמו שכתוב היה סמו שאלו, הוא ניתק אותה מזה. הוא ניתק אותה מזה. אני קצת מתלבט פה. כל זה היה חל מתן תורה על מה? על ביזת הים. כן, על ביזת הים. כמו שכתוב, ויסה משה את ישראל מים סוף, שהסיע אותם מביזת הים למתן תורה. אז מה אתה רואה מזה? לכאורה בפשטות שביזת הים זה לא הים הכנה למתן תורה. כי אם משה הסיע אותם מים סוף למתן תורה, הסימן שזה לא, זה לא הכנה למתן תורה, אבל לפי מה שהסברנו, כן? לפי מה שהסברנו, אז באמת, אוקיי, עכשיו, ההכנה למתן תורה היא מתבטאת באותיות אחרות. את מה שיכולת לעשות באופן של ביזת, אז בסדר. ועכשיו, זה בזונו לנו. לא מישון ביזה, אלא מישון, לא בזיזה, אלא ביזוי. השאירו את זה על השפת הים. אפשר ללכת עד היום ולמצוא קצת, לא לגמור את האות, זהו, גמרנו. אולי באמת הם יקחו שם שמה, דינים שיפור.